עומדת מול הקהל, אני מרגישה שרואים אותי, שרוצים אותי, שאני שווה. בעצם המקיאז' שלנו מורכבת מנשים שחוו או חוות חסרות בית. כל הקונספט הזה של להתלבש יפה, להתאפר, לבטא את עצמי ולקבל על זה מחיאות כפיים, זה דבר שהוא בלתי נתפס. כל פעם שעולה לבמה אני מתרגשת. רוב העבודה היא בלעבוד יחד, להרגיש את החופש הזה, לפתוח את הפה ולתת למה שרוצה לצאת. כל אחד שנכנסת, היא פותחת את הלב שלה לכולם. כמו משפחה שנותנת את היד שאתה נופל, נותנים לך את היד. יכול להוציא כאילו מהמצב קשה. להוציא לחיים שמחים. כמו שאנחנו שמחות עכשיו, שיש לנו תעופה, שאנחנו שרות, שאנחנו ביחד, ושעוד מעט יהיה לנו את הקהל, שעושה את הכפיים.